20 סנדוויצ'ים עם נקניק אכלתי מתוך תיאבון. 10 מתוך ציפייה ומתח, ועוד 5 ממפח נפש. ועכשיו אני מלאה אנרגיה. כולם רוקדים ואני מחכה. לא, אסור לי להיות מצודדת. מצודדת, אבל מוכחה. לא, מה מצליחה אותי? אסור לי להיות רגועה. אבל הדקות חולפות, ואני לא נעשה צעירה מדקה לדקה. הנה עוד דקה עברה. קור רוח, קצת קור רוח. זמן, עצור בבקשה! תן לי שהות להתאושש, לסדר את השערות, לנגב את הפנים. אל תשטוף אותי, בבקשה לא! לא עוצר. מרגע שנכנס לתוכו, את נוסעת עד יום מותך. הצילו! הוציאו אותי מתוך הזמן! עכשיו התחרתי עוד יותר. איך אני נראית? 35 סנדוויצ'ים זועקים מתוך בשרי. די, פעם אני מוכרחה. גם אני לפעמים סובל מעצירות. שמי שפרחצי. שמי צ'חץ. שרחץ. שפרחצי. אני מוצאת חן בעיניך? כן. בטח שתגיד לי כן. מינה אני יודעת שאתה אומר לי את האמת, ואפילו אם זו האמת. מינה אני יודעת, אולי זו אמת חולפת. מינה אני יודעת שזה רציני. מינה אני שזה נצחי. אולי בעוד חצי שעה תחשוב אחרת? ואם לא בעוד חצי שעה? בעוד שבוע, חודש, 10 שנים? תגיד לי, אתה תחשוב אחרת בעוד 10 שנים? כן? כי נמאס לי מדברים לא נצחיים. נמאס לי פעם ככה. אני רוצה אחת תמיד ותמיד. אתה שלי או שאתה לא שלי, אה? שלה, חתום, צ'חץ. בטח חתום. ומינה אני יודעת שהחתימה שלך, שאני שומעת אותה רק בפה ולא על הנייר, מינה אני יודעת שזה רציני? מינה לי שזה רציני? אני הייתי קצין בצבא. הובלתי פלוגה אל הקרב. אל מול האש רצנו. קראתי להם לשכב. חלקם שוכב עד היום. ואני כבר לא משה אז. מחפש בכם קצת חום ואישה שיודעת לרקום. זאת אני! אז מתי תציגי אותי מפני אוויר שיש לו 2 משאיות ושותפות 50% בשופל דוזר? ותספרי לו על אירוסנו. מחר נציג אותך מפני אוויר שיש לו 2 משאיות ושותפות 50% בשופל דוזר, ונספר לו על אירוסנו. מה אחלה שפרחצי? לקרדה. ממתי? מאתמול. לכן זה לא לקרדה שאכלתי אתמול במסעדה חלבית קטנה עם חברתי הטובה שושקס. האם הסתפקתי בלקרדה? קינחת וחלבה. החלבה מהיום. יש גם מאתמול. כל יום אני אוכלת חלבה, כל יום. ספר לי על ארוחת הצהריים מהיום. שומן סטייק על החניכה. באיזו שעה? 14:05. כאן, ואוהב לדחוף את הלשון לטינופת. שונא שאין מספיק שמן לסלט. אוהבת שאנחנו שונאים את אותם דברים. טוב. השמש יוצאת ללילה מהתחת. לקראת מחר. מה לעשות? אני לא בררן גדול, אני בררן קטן. שפרחצי, 2 משאיות, חצי שופל דוזר. אז מה? אם התאוות שלך קטנות, גם האכזבות שלך קטנות. והבחילה קטנה. הנה עכשיו יש לי בחילה קטנה. אז מה? אני מקיא. מה פתאום? אם מקיא עכשיו, אז מה יישאר לי לאחר?